נראה לכם שולי, דבר קטן. אז זה חשוב. זה חשוב בסוף להגיע למטרה שלה, להגיע לפנימיות שלה. כי בסוף, כמו שאמרנו בהתחלה, כל יהודי הוא שלם. כל יהודי הוא דבר שלם. רק שאנחנו לא רואים את זה. נמצא רסם לנו מסך שחור, את לא מספיק טובה, את לא עושה טוב מספיק, את לא עושה מספיק חסדים, את לא עוזרת מספיק, את לא סבלנית מספיק. שם לנו מסך שחור, ומוריד אותנו ומייאש אותנו. וזה המחסום שלנו שמונע מאיתנו להתקדם, לקחת החלטות טובות, לקבל החלטה, לעבוד על המידות. זה היצר הרע הכי גדול. אז באמת לזכור שבורא עולם לא סתם עשה, נתן לנו את ראש השנה לפני יום כיפור, לפני שהוא מנקה אותנו, הוא אמר לנו קודם כל תבואו מוכנים, תבואו איך שאתם. איך שאתם אני אוהב אתכם, איך שאתם, אל תדאגו, אני אדון אתכם ככה איך שאתם. אחר כך, הכי חשוב, זה קודם כל תזכרו מה כן אתם. 99% מהזמן אתם אנשים בסדר. אחר כך, יום כיפור יום אחד. ראש השנה זה יום כיפור יום אחד. אחר כך בואו נתקן, בואו ננקה את הדברים על הדברים. באמת, ככה זה הסוד הגדול של ראש השנה לפני להבין שקודם כל אנחנו בסדר, אנחנו טובים. אז באמת שכל אחד פה תחשוב על משהו קטן, שיכולה כן לעמוד בזה, כן לקיים. להתחיל את השנה החדשה, לצד נכון, ולא להרים ידיים.